הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, אם ראית את החבר שלך או ראית את החברה שלך שצריכה עזרה, אפילו שזה לא חבר ולא חברה, והפוך, זה אדם שאתה שונא אותו, עזוב, תעזוב אמו, מצווה לעזור לו. אבל התורה מסיים את המילה אמו, למה? מסביר רש"י על המקום. אם אותו בן אדם אומר לך, תשמע, יש לי פנצ'ר, יש מצווה שתעזור, נכון? אני הולך לעשן, תחליף את הפנצ'ר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, לא. אם זה אמו ביחד, תעזור לו. אבל אם זה אתה לבד והוא הולך לצד, אתה לא צריך לעזור לו. פה כבר אין את המצווה לעזור לו. ואם הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על אחת כמה וכמה שהוא עצמו עושה את זה כלפינו, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו בלי סוף. הוא לא עוזר, הוא עושה לנו הכל. אבל אומר לך בורא עולם, אמו, שתהיה איתך. אדם מרים ידיים, מתייאש, גם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו. אתה רוצה עזרה? תושיט יד לקדוש ברוך הוא. תעשה את מה שאתה יכול, את הכוחות שלך, תקבל את העזרה. ואם אתה מרים ידיים, מתייאש, אף אחד לא יעזור לך. אני תמיד אומר לאנשים, אני מנסה לעזור לכולם, אבל למי שמושיט יד לעזרה. מי שלא רוצה שיעזור לו, אי אפשר לעזור לו בכוח. לא לוקחים זקנה ומחצים אותו את הכביש בכוח. נכון? למה? כי זה לא חסד. חסד זה אדם שרוצה את העזרה. לכן לא להתייאש בשום מצב. הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לך. אתה כבר שנייה לפני העזרה, תרים את הידיים. תושיט יד לעזרה, תרים ידיים לקדוש ברוך הוא, ואל תרים ידיים של ירוש, אלא תרים ידיים לבורא עולם, תעזור לי. כשתגיע לשלב, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. אומר, אנחנו מסתכלים ככה בהרים, חושך, אתה לא רואה כלום, מאין יבוא עזרי. הרים זה מסתיר את האור. מה התשובה? עזרי מי עם השם? עושה שמיים וארץ. העזרה שלך תגיע מהקדוש ברוך הוא, שהוא עשה את השמיים ואת הארץ, הוא עשה את ההרים האלו. ומי שעשה את ההרים והחשיך לך את הדרך, הוא יכול להוריד את ההרים ולפתור את כל הבעיות. רק אשא עיני אל ההרים, לא לשכוח להרים את הידיים לקדוש ברוך הוא ולבקש, ולעולם לא להתייאש. ומי שילך בדרך הזאת, יקבל מהקדוש ברוך הוא כל מה שהוא רוצה. שם יעזור שנזכה לאושר ושמחה כל החיים.